שלום, בסרטון זה אדגים את דרך העבודה להטמעת ערוצי ה-RSS לפי שכבות הכיתות באתר גוגל סייט החדש. ידוע לכולנו שיש להטמיע בכל מרחב כיתה את RSS הנתונים כדי לקבל את הזרמת העדכונים בעת חירום במרחבי הכיתות. באתר בונים אתר בזמן קצר, בלשונית המתאימה הוספתי את הקישור בפורמט XML לכל שכבת גיל. המסמך מופיע כאן לפנינו. לכל שכבת גיל, משכבת א' עד י"ב, יש להעתיק את כתובת ה-XML שלו, שזה מופיע בפורמט XML, הוא נמצא כאן, ולהדביק בתבנית האתר שיוצר את ה-RSS. אל דאגה, אני כבר אראה שלב אחר שלב את כל התהליך. הגעתי לאתר שקוראים לו Surfing Waves. זה השם שלו, הוא מופיע כאן למטה. בדף המתאים יש להוסיף גם, אתם רואים בצד מופיע פיד html, הוספתי את הקישור, הוא נמצא באתר בונים אתר בזמן קצר בלשונית מכניסים RSS. פתחתי את האתר וקיבלתי את המראה שלו, זה המראה של האתר, כאשר הצד השמאלי כאן למטה מכיל את עריכת RSS. הצד הימני שהוא התצוגה אונליין, זהו ה-RSS של היצירה. אין צורך להירשם לאתר, העריכה מאוד מאוד ידידותית והתצוגה נראית אונליין כאן. עיצובים שונים של האתר לאותו RSS ניתן לבחור, מ-1 עד 7 הם מופיעים כאן, כאשר לוחצים על כל מספר ומספר מופיע RSS בעיצוב אחר. כאשר אני רוצה לחזור ל-RSS המקורי, אני לוחצת כאן על Clear, והכוונה היא ניקוי, וחזרתי לתצוגה של ה-RSS הראשוני. חזרתי לדף הכתובות, ואני רוצה ליצור RSS לשכבת א', העתקתי את כתובת ה-XML, וחזרתי לאתר למצב עריכה. מופיע לי פה XML של האתר, אני מדביקה עליו את ה-XML שלי ואני מתחילה לערוך את האתר. ברגע שאני לוחצת כאן, אוטומטית לחצתי על המסך, יופיע לי כאן כיתה א', RSS, מצב של שגרה. אני מתחילה לערוך את ה-RSS ואני פונה לגודל. הגודל כרגע, רוחב הוא 230 פיקסלים, כאשר הגובה 260 פיקסלים, אני חושבת שזה מספיק. המהירות של ההודעה שרצה כרגע מופיעה על 6 שניות, אני חושבת שזה מספיק. אני לא מוסיפה כרגע בר, כרגע סרגל לגלילה, ולכן זה נמצא על אוף. ואני ממשיכה כרגע בפונט. הפונט שאני בחרתי לי הוא פונט אריאל. הגודל של הפונט הוא 12 פיקסלים, הוא מודגש. אני יורדת למטה ואני מעלה כרגע שוב הגדרות מתקדמות, והגדרות המתקדמות כרגע הם במיין טייטל, בכותרת. אני יכולה לבחור את שם הכותרת, את צבע הכותרת, אני יכולה גם לבחור את צבע הפונט של הכותרת. כרגע הכותרת היא ירוקה וצבע הפונט שלה הוא לבן, ככה זה מופיע פה. אני יכולה לשנות את זה לצבעים אחרים, וברגע שאני עומדת כרגע, שאני עומדת ובוחרת את הצבע, בחרתי את הצבע הסגול, לחצתי בצד שמאל של הצבע הסגול, וישר השתנה. כלומר, התצוגה נראית אונליין. אני יכולה גם לשנות בכותרת עצמה, כאן, בהודעה עצמה, את צבע הכותרת, את צבע התוכן של הכותרת, את צבע הגופן, את גודל הגופן, את כל הדברים האלה אני עושה בתצוגת העריכה. אחרי שסיימתי לערוך, אני ניגשת לקוד, לתצוגת הקוד, אני עומדת ומדגישה אותו, Ctrl-C, וחוזרת כרגע לאתר שאני רוצה להטמיע בו את הקוד. חזרתי לאתר, האתר נקרא בונים אתר בזמן קצר, זהו אתר, אני מכניסה כרגע באמבד, אחרי שלחצתי פעמיים על הפוטר, על המקטע, קיבלתי את החלון הזה, לחצתי על אמבד, על הטמעה, אני לא מטמיעה כרגע בכתובת של URL, אלא אני מטמיעה בקוד,
ומדביקה את הקוד. הדבקתי את הקוד, לחצתי על Next, על Insert, והקוד יופיע לי כאן. בהצלחה.